על מפלגתי, תפיסותיי תפיסות ליכוד. על מפלגתי, תפיסות ליכוד. אתה אולי רוצה להצטייר כאיש ימין, אבל בוא נזכר בכמה עובדות. בבחירות לכנסת ה-17 היית ראש מטה מפלגת קדימה במחוז ירושלים, וכשנבחרת, את מי מינית לטיפול הרגיש כל כך במזרח העיר? איש מרץ, מאיר מרגלית. מה שאני רוצה בשביל העיר הזאת זה חלוקה. ב-2011 אתה נפגשת עם אנשי אסלאם קיצוני שקוראים להשמדת ישראל, וביניהם אחיו של מחבל שהיה מעורב בפיגוע במרכז הרב, אחיו של מחבל, וזאת למרות התראותיו של השב"כ. רוצה לשמוע עוד? אתה ניסית לחלק את ירושלים. כן, ניסית להעביר למינהל האזרחי את הסמכות המוניציפלית על שכונות במזרח העיר ולהוציא אותה מירושלים. ניסית לחלק את העיר ולקבוע עובדות בשטח. ניר ברקת, יש לנו חדשות בשבילך. אתה איש שמאל. ב-22 לאוקטובר הירושלמים מצביעים ימין ולא לאיש מהשמאל.